היי, שמי לחה באשכנזי, ואני רוצה לומר לכם 5 מילים. זיהוי, מניעה, יושרה, רווח והפסד, משאבים. זיהוי, מניעה, יושרה, רווח והפסד, משאבים. נדבר על זה עוד רגע. אז אני מטפלת בדרמה ובאמנויות, וגם מנחה תיאטרון פלייבק כבר מעל עשור, את קפה ננה האהובים מהגליל, וגם שחקנית בפלייבק דו-לשוני. אבל לא על זה רציתי לדבר איתכם. רציתי לשתף אתכם שהיום אני הולכת לדבר איתכם על מה זה מופע מיודע טראומה. ואני אתחיל בסיפור. לפני עשור מגיע מספר, יושב על כיסא המספר, ומספר על חווייתו כחייל בעזה. השחקנים מציגים באופן מאולתר ואומנותי על הבמה, ומה שקורה זה שתוך כדי המשחק ותוך כדי השיקוף, הוא מתחיל לרעוד, הוא יושב שם, מתנתק, מה שקוראים בשפה המקצועית דיסוציאציה, ובעצם הוא לא איתנו, הוא לא באירוע. אני מבינה באותו רגע, אני מסמנת לשחקנים, ממשיכים הלאה ומתחילים באופן אינטואיטיבי לתת לו משאבים וכוחות על בסיס דברים שהוא סיפר. הוא חוזר אלינו, דומע, מוחא כפיים, מחבק את השחקנים, אבל באותו רגע אני מבינה שאי אפשר להציג מופע שהוא סיפור טראומה בדרך הרגילה שאנחנו מכירים. הלכתי ולמדתי גם דרך רוני אלפרין, גם דרך יהודה ברגמן, גם דרך מאמרים שכתבתי בנושא, אבל זה לא הנושא. ישבנו כמה מנחים, כתבנו פרוטוקול די גדול, אבל אנחנו נצמצם אותו ב5 משפטים. והראשון זה, מה אמרנו? זיהוי. קודם כל, גם מנחים, גם שחקנים, מזהים שמדובר פה בסיפור טראומה, שצריך לתת לו קצב שונה, שצריך לעצור אותו מדי פעם, לשאול אותו שאלות מנחות שקופצות אותו מזמן לזמן, אוקיי? 2, מה אמרנו? מניעה. להימנע מלחשוף את המספר מהטראומה כפי שהיא בצורה קונקרטית. זה יכול להיות דרך שיר, זה יכול להיות דרך תנועה, זה יכול להיות חשיפה מינורית של הטראומה. אנחנו לא מגישים את הטראומה כמו שהיא, אוקיי? אז אמרנו זיהוי, מניעה, יושרה. היושרה שלנו היא שאנחנו לא עושים עכשיו אינטרטיימנט ולא עושים עכשיו שואו מהסיפור האישי הכואב של אדם, וזה לא חייב להיות סיפור מלחמה. יש לנו מספיק דרמות גם בלי זה, אנחנו יודעים את זה, נכון? והדבר השלישי זה הרווח מול ההפסד. אנחנו רוצים לבוא ולתת לבן אדם את המתנה שלו, של הפלייבק וכו', ואנחנו צריכים להבין עד כמה המספר יקבל מזה ועד כמה הוא יפסיד מזה. יותר מזה אני אגיד לכם, מה קורה עם הקהל? יכול להיות שמספר בעצמו עבר עיבוד עם הסיפור טראומה שלו, אבל מה קורה לזאת שיושבת שם בקהל? מה קורה לה? איך היא מרגישה עם זה? האם היא איבדה את הסיפור טראומה שלה? זה גם האחריות שלנו לקחת אחריות על מי שיושב שם בקהל. ודאי. והדבר האחרון שאמרנו זה משאבים. אנחנו נחזק את המספר במשאבים שהיו לו לפני הטראומה. אנחנו נמחיש לו את הטראומה בצורה מאוד מסוימת, ואנחנו נמשאב אותו במשאבים שיש לו היום אחרי הטראומה. אוקיי? זה מה שנקרא שיטת הסנדוויץ', שיטת ההמבורגר, שיטת הכל מיני, שהתחלנו לדבר עליו גם עם רוני אלפרין, אבל לא על זה רציתי לומר. רציתי לומר שיש פרוטוקול מסודר וברור שכדאי לעבוד איתו, כי אנחנו מתעסקים פה בנפשות. תראו מה קרה למספר שלי, הוא רעד בכיסא. יכולנו לגרום לטראומה משנית. זה באמת, אנחנו מתעסקים פה בנפשות של אנשים, ואנחנו צריכים לקחת את זה באחריות. אז אנחנו סומכים עליכם ויודעים שאתם תוכלו לפנות אלינו אם יש לכם שאלות, כן? לרונן קובלסקי ולאביבה אפל ולאפרת השירי ולנורית שושן ולרוני אלפרין ולי שכתבנו את הפרוטוקול, ואנחנו נשמח מאוד לעזור לכם. בהצלחה, בהצלחה, בהצלחה. האור שלכם זה המתנה הכי גדולה. תודה.